טוב, אנחנו בספר בראשית, סיפורי יעקב, בואו נחזור למקום שבו הפסקנו. היינו ממש בשיאו של סיפור המתח בין יעקב לבין לבן. כפי שראינו, סיפור גלותו של יעקב נחלק לשניים. כן, בחלק הראשון, כפי שראינו, יעקב מרומה ועובד ומנוצל, ומקים משפחה בדרך לא דרך עם הרבה סיבוכים. ואילו בחלק השני של של תקופת שהותו שם, משהו משתנה. ברגע שהוא רוצה לשוב לביתו, פתאום לבן מציע לו מה שהוא רוצה, נוקבה שכחה עליי ואתן. ושם משהו משתנה אצל יעקב. ודיברנו בהרחבה על השינוי הזה שעובר יעקב, על התהליך הפנימי שקשור אולי למפגש עם לבן, על ההתלבנות של יעקב, ולמחירים שלה. והיום אני רוצה להמשיך הלאה בפרק למד א', שאת חלקו ראינו בשיעור שעבר, ולראות את התוצאות של המעשה הזה. אז כאמור, הפרק מסיים, פרק למד מסיים באושרו הרב של יעקב, ויפרוץ האיש מאוד מאוד, והיה לו צאן רבות ושפחות, ועבדים וגמלים וחמורים. כלומר, יעקב מגיע באמת לאושר רב, כמעט כמו לבן. כלומר, במידה מסוימת הוא תופס את מקומו של לבן, שעליו נאמר קודם, ויפרוץ לרוב. אבל ההתעשרות הזאת של יעקב, היא לצנים בעיני לבן ובניו, ויש לה מחירים. ועל המחירים האלה אני רוצה עכשיו להרחיב את הדיבור, אז בואו נחזור לפרק למד א' פסוק א'. וישמע את דברי בני לבן למור. לקח יעקב את כל אשר לאבינו, מאשר לאבינו עשה את כל הכבוד הזה. והיה יעקב את פני לבן, והנה איננו עמו כתמול שלשום. ויאמר אדוני ליעקב, שוב אל ארץ אבותיך ולמולדתך, ואהיה עמך. וישלח יעקב היקר לרחל וללאה השדה אל צונו, ויאמר להן, רואה אנוכי את פני אביכן, כי איננו אלי כתמול שלשום. ולא אבי היה עמדי. ואתן נא ידעתן כי בכל כוחי עבדתי את אביכן, ואביכן הטל בי והחליף את משכורתי עשרת מונים, ולא נתנו אלוהים להרע עמדי. אם כה יאמר, נקודים יהיה שכריך וילדו כל הצאן, נקודים. אם כה יאמר, עקודים יהיה שכריך וילדו כל הצאן, עקודים. ויצל אלוהים את מקנה אביכם ויתן לי. ויבט יחם הצאן וישא אלי וירא בחלום, והנה העתודים העולים על הצאן עקודים נקודים וברודים, ויאמר אלי מלאך האלוהים בחלום יעקב, ואומר הנני, ויאמר שנה עיניך וראה כל העתודים העולים על הצאן עקודים נקודים וברודים, כי ראיתי את כל אשר לבן עושה לך. אנוכי אל בית אל אשר משכת שם מצבה, אשר נדעת לי שם נדר, אתה קום, צא מן הארץ הזאת ושוב אל ארץ מולדתך. אתה נרחל ולאה ותאמרנו לו, עוד לנו חלק ונחלה בבית אבינו? הלא נוכריות נחשבנו לו, כי מחרנו ויוכל גם אכול את כספנו. כי כל העושר אשר הציל אלוהים מאבינו לנו הוא ולבננו, ואתה כל אשר אמר אלוהים אליך עשה. בואו נעצור כאן. אם כן, לאחר ההתעשרות הגדולה של יעקב, הסיפור מתחיל להסתבך, ואני רוצה רגע להתבונן בתהליכים שעובר יעקב כאן בשלב הזה. מה מניע את יעקב, בפעם השנייה, לשוב לארצו? בפעם הראשונה אנחנו יודעים, למה רוצה יעקב לשוב? מה מניע אותו לשוב? שתי סיבות. הסיבה הפורמלית ש... מה? לשוב לארצו. למה רוצה לשוב? לפני, תנה את נשי ואת ילדיי, אשר עבדתי אותך בהן ואלך, ואליך. מה הוא אומר בעצם? למה אני רוצה לחזור? כי מה? יש לי משפחה, יש לי ילדים, אשתי ילדה, זהו, נגמר. סיימתי לעבוד, אני רוצה לחזור. כאן יש סיבה אחרת. למה הוא רוצה לשוב? הסיבה הראשונה, וישמע את דברי בני לבן למור, לקח יעקב את כל אשר לאבינו. אז קודם כל הוא שומע, מה הוא שומע? דיבורים. דיבורים של בני לבן שאומרים, כן, איפה יעקב התעשר? לקח יעקב התעשר לאבינו, ומאשר לאבינו עשה את כל הכבוד הזה. יעקב התעשר מאיתנו. הוא מבין שהסיפור מתחיל להסתבך, אבל הסיפור עוד יותר מסתבך בפסוק הבא. וירא יעקב, מהשמוע אנחנו עוברים לראייה את בני לבן. שני דברים משתנים, א', שמוע עוברת לראייה, וב', מה עוד משתנה? מקודם זה היה בני לבן, עכשיו זה פני לבן. כל עוד זה בני לבן, אתה אומר, טוב, יגידו מה שהם רוצים, מה אכפת לי? בני לבן. כמובן, הם רוצים שהירושה לא תאחל להם, כן? אבל כאשר זה פני לבן ולבן, כאן הוא הסיפור המרכזי, הוא הדמות המרכזית, הוא אבי המשפחה, זה כבר הרבה יותר מסוכן. אז כשהוא רואה את פני לבן, שנם כתמול שלשום, הוא מבין שהוא כבר בסכנה. אז אם כן, מה מניע אותו לשוב בשלב הזה? לא רצון לשוב, אלא מה? סכנה. אם היינו שואלים אותו לכתחילה, אם הוא רוצה לשוב או לא, מה הוא יגיד לנו? מה הוא יגיד? למה לא? אפשר להתעשר עוד, למה?
אבל פתאום מתחיל לחוש סכנה, האדמה מתחילה לבור מתחת לרגליים. אבל יש לנו עוד סיבה. מה הסיבה השנייה? פסוק ג' ויאמר אדוני ליעקב שוב אל ארץ אבותיך ומולדתך ואהיה עמך. מה הסיבה כאן? ציווי. אבל זה לא רק ציווי, אני רוצה רגע לחדד את ההבדל. אפשר לדבר כאן על סכנה, על, נקרא לזה טעם אנושי וטעם אלוקי, אבל יש כאן נקודה יותר עמוקה, אני חושב יותר יסודית. יש כאן חשש שמוביל אותו לברוח, ויש כאן ציווי שאומר לו מה? למה לשוב? לא בגלל שיש סכנה, למה לשוב? אל ארץ אבותיך. זה לא סתם תברח מכאן, אלא תשוב, יש לך לאן לשוב, יש לך מקור שממנו הלכת, צריך לשוב אליו. לאן? ארץ אבותיך. לאן? למולדתך. ומה יקרה שם? ויהיה עמך. במילים אחרות, יש כאן, אם תרצו, סיבה בדיעבדית וסיבה לכתחילית, וזה מחזיר אותנו לתחילת הסיפור של הגלות. למה יעקב יוצא לגלות מלכתחילה? גם כי הוא חושש לחייו מיסב, מהאויב הראשון, וגם כי הוא מקבל ציווי מיצחק, נכון? לכתחילה. והנה עכשיו אותו דבר. הוא מקבל מצד אחד איתותים מסוכנים מהאויב השני שלו. קודם זה היה עשיו אדום, האויב האדום, עכשיו זה האויב הלבן. שני אויבים, כל אחד עם הסגנון שלו והמאפיינים שלו, אבל שני אויבים שעם שני הוא מתמודד בדרכיו. ובשני המקרים הוא מגיע לרגע לאחר שהוא מפעיל את המניפולציה הזאת שבה הוא מסתכן. ועכשיו לבן הוא האויב שלו והוא צריך לברוח. אבל מצד שני, גם כאן יש לנו ציווי אלוקי שאומר לו לכתחילה, אתה צריך לחזור. לא כי יש סכנה, כי יש לך מה לעשות בארץ. שוב אל ארץ אבותיך ומולדתך ואימך. אז שני ההיבטים האלה, שתי הסיבות הללו מלוות את יעקב לאורך כל הסיפור הזה, גם בתחילת הגלות וגם בסופה, ועוד מעט נראה איך הם מתגלגלות קדימה. וישלח יעקב היקרא לרחל ולאה אל צונו, כן, אז מה השלב הבא של יעקב לפני שהוא בורח? קורא לרחל ולאה, מדוע? למה אני קורא לרחל ולאה? מה הוא עושה שכם בעצם בכל הנאום הזה? ייעוץ. ייעוץ? לא בדיוק ייעוץ, הגדרה... מה? מודיע. מודיע, זה גם לא בדיוק הודעה. מהמודיע, לא צריך להגיד כזה מגילה, הוא צריך להגיד להם, תארזו את המזוודות ויאללה, יצאים. הוא לא מודיע להם, והוא גם לא מתייעץ איתם. מה הוא עושה? הוא יודע שהוא רוצה לצאת, אבל מה הבעיה, מה מפריע לו לצאת? מה הבעיה שלו עכשיו לצאת? אולי הם לא רוצות, למה? זה הבית שלהם. זו המשפחה שלהם. כאן הם גדלו. במידה רבה, יעקב הוא זה שנטמע שם, בבית לבן, ולא להפך. בדרך כלל, מה קורה במציאות רגילה? קחו למשל את הסיפור של רבקה. בדור הקודם, מה קרה אצל רבקה? העבד מגיע, אומר לה, את רוצה ללכת או לא, את הלכי עם האיש הזה? כן, אומרים לה, בני המשפחה, מה היא אומרת? אלך. ואז היא הולכת. אז היא מתנתקת מהמשפחה והולכת לאן? למשפחת הבעל. שזה הדבר המקובל. אבל מה קורה בסיפור שלנו? הפוך. הבעל נטמע במשפחת האיש. אגב, מדוע זה? מה שורש ההבדל? דיברנו על זה בזמנו. מה? אין לו כלום. למה אין לו כלום? כי הוא ברח. אז בניגוד לעבד שמביא 10 גמלים מגמלי אדוניו, וכל טוב אדוניו בידו, ליעקב אין כלום, ולכן אין לו מה להביא. ולכן הוא נטמע שם והוא עובד שם, ובזכות עבודתו הוא מקבל את האפשרות להתחתן, ועוד. אבל זה הרגע שאומר להם, אני מבקש מכם, בואו איתי. וזה רגע לא פשוט, כי הם צריכות להחליט שהם מתנתקות, אז הוא צריך לשכנע אותם לבוא איתו, להתנתק מהמשפחה, מהאב, מהחמולה, ולבוא איתו. איך הוא עושה את זה? בואו נקרא. אז קודם כל הוא מתחיל, שימו לב, ואומר להם, רואה אנוכי את פני אביכן כננו אליי כתמול שלשום. באיזה נימוק הוא מתחיל? הראשון, השני, השלישי? ראינו שלוש סיבות. אחד זה בני לבן, פני לבן וההתגלות. אז הוא מתחיל איפה? שני. למה לא מדבר על בני לבן? אז פני לבן זה יותר רלוונטי, כן, צריך להגיד יותר מזה. אחי לבן לא כל כך מעניינים אותם, כן, האחים שלהם לא רלוונטיים. מה יותר רלוונטי? האבא, נכון? אז הוא אומר, עזבו רגע את בני לבן. פני לבן, פני אביכן, עיניים לייק אתמול שלנו. בעצם מה שהוא מנסה לעשות כאן זה להעמיד אותו, את יעקב, את האיש מול האב. וזה המתח שיש לנו כאן. רואה אנוכי את פני אביכן כנן אלייק אתמול שלשום מצד אחד, ומצד שני, ואלוהי האבי היה עמדי. שימו לב, מה הניגוד שיש לנו כאן? מה הוא מכניס כאן פתאום בשלב השני? מול פני אביכם, מה יש לנו? אלוהי אבי. אז יש לכן כאן בעצם בחירה, איפה אתם רוצות להיות? האם אביכן או שמה, לא רק איתי, אלא מי? עם אלוהי אבי. זו גם בחירה דתית.
לאיזה עולם אתה משתייכות? הרי מה אמר לו הקדוש ברוך הוא, ואהיה עמך? מה אומר יעקב? היה עמדי. אז זו החלטה בין משפחה, לא בין אבא לבעל, אלא בין האבא ועולמו התרבותי לביני, לבין האלוהים שלי. ואתן, עכשיו הוא מוסיף עוד דבר, ואתן הידעתן כי בכל כוחי עבדתי את אביכן. כן, אני, שוב, מתאר את אבא שלהם, אומר, אני הייתי נאמן לאבא שלכם. למה הוא צריך להגיד את זה כמובן? למה הוא צריך להגיד את זה שהוא נאמן לאבא שלהם? כי לכאורה עכשיו מה נראה? שהוא רימה את אבא שלהם. הוא אומר, תדעו לכם, אתם יודעות הרי שאני הייתי נאמן לאבא שלכם. ואביכן הטל בי, והחליף את מזכורתי 10 תמונים. מה זה הטל בי? מה? רימה אותי. כן, להטל פירושו לשקר, לרמות. להגיד משהו שהוא לא מה שאתה באמת מתכוון. נגיד שהמילה להטל בלשון מקרא, זו משמעותה. בלשון העברית המודרנית יש לה משמעות אחרת, נכון? היטולי. מה זה היטולי? משהו כזה בצחוק. לדעתי זה מגיע, המקור של המובן הזה מגיע מעוד הקשר שבו מופיעה המילה הזאת. זה בספר מלאכים, בסיפור אליהו בהר הכרמל. מה קורה שם, אתם זוכרים, עם הנביא הבעל, מה אומר? ויהתל בהם אליהו, ומה אומר להם? אולי האלוהים שלכם, מה איתו? אולי הוא ישן. אז כולם מבינים שמה זה ויהתל? עושה מהם צחוק, כאילו. אבל האמת היא שכנראה הפירוש הוא כזה. ויהתל בהם, הכוונה, הוא אומר להם שקר. הוא אומר משהו שלא מתכוון אליו. למה צריך להגיד לנו את זה? כי אומר, אולי הוא ישן ויקץ. רגע, יעלה על דעתך שאליהו באמת חושב שאולי הוא ישן ויקץ, אז התנך אומר לנו, תדעו לכם, שאומר את זה עכשיו, הוא לא באמת מתכוון לזה, כן? סגור סוגריים, אז להטל זה להגיד משהו שאתה לא עומד מאחוריו. זה מה שעושה לבן. הוא אומר משהו, אבל הוא לא עומד מאחוריו. הוא אומר, אני אביא לך את זאת, אבל הוא לא עומד מאחורי זה. הוא מהטל. הוא אומר משהו והוא מתכוון להיפוכו. והחליף את מזכורתי 10 תמונים, אבל שוב, מי עומד מול אביכן? אלוהים, לא נתנו אלוהים להרע עמדי. אם כל יאמר נקודים ישראל חבל דוקו לצון נקודים, ואני לא אכנס כרגע להשוואה שדיברנו בשיעור שעבר בין זה לבין הסיפור הקודם, ויצא אלוהים את מקנה אביכם ויתן לי, שימו לב, שורה תחתונה, למה זכיתי במקנה? לא מכוחי, אלא מכוח מה? הקדוש ברוך הוא, ויצל, שימו לב ללשון הזאת, ויצל. אגב, מה זה ויצל? הוא כאילו, הציל. מה זאת אומרת להציל? זה מגיע לי. הוא הציל את זה בשבילי, זה מגיע לי. למה? כי בעצם, אני עבדתי, קשה, בכל כוחי, והוא רימה אותי כל פעם. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא בעצם? הוא גרם לכך ש... אני אקבל את המשכורתי הראויה. איך אני אקבל את המשכורת הראויה? בדרך המלך אי אפשר. אז איך קיבלתי את המשכורת הראויה לי? במניפולציה. זה אבא יצל. כלומר, בדרך השראה אי אפשר. ולכן, אז שוב, אני לא נכנס כרגע לשאלה מה הקשר בדיוק בין זה לבין התיאור שראינו בפרק הקודם, אבל אומר להם, נכון שהייתה כאן סוג של מניפולציה, אבל צריך להבין שזו הייתה הדרך היחידה שבה יכלתי לקבל את השכר שבאמת מגיע לי. ויצל, לכן צריך לדבר על הצלה. ויהי בעת יחם הצון וכו' וכו', אני כרגע מדלג על התיאור הזה של החלום, ראינו בשיעור שעבר, אבל הפסוק המרכזי, פסוק י' ג', אנוכי האל בית אל, אשר משכת שם הצבא, אשר נדרת לי שם נדר, אתה קום, צא מן הארץ הזאת ושוב אל ארץ מולדתך. וכאן מה הוא מוסיף שוב? את הטעם, לא רק את הנימוק הפרקטי, אלא את הנימוק נקרא לו הלכתחילי, שאומר, יש לך ייעוד, יש לך נדר, יש לך מצבה, יש לך התחייבות, אתה צריך לצאת מהארץ ולשוב לארץ מולדתך, יש לך סיבה חיובית. אז שוב, הוא מציג להם את שני הצדדים, את הצד השלילי שאומר, אבא שלכם הוא לא כמו שהוא נראה, הוא רמאי, הוא רימה אותי, ולכן מה שנראה לכם כרמאות שלי זה בעצם התגובה היחידה האפשרית כדי להציל את המקנה, כדי לקבל את השכר שמגיע לי. ושנית, הוא מציג גם את הצד הלכתחילי, האידי שאומר, יש לי גם ייעוד, יש לי שליחות, אתם רוצות להצטרף אליי, לממש את המחויבות, את השליחות, את הנדר, את המצבה? כן או לא? זאת השאלה. אגב, למה הוא עושה את זה בשדה? שלא יראו, כי זה סוד, כי זה דבר נסתר. וכאן מגיעה התשובה המעניינת של הנשים, ותען רחל ולאה ותאמרנה לו. אגב, זה מעניין שכאן רחל ולאה פועלות יחד, עד כה ראינו את רחל ולאה? במאבקים, פתאום שתיהן עומדות ביחד ואומרות כך. הלא, העוד לנו חלק ונחלה בבית אבינו? הלא נוכריות נחשבנו לו. כי מחרנו ויוכל גם אכול את כספנו, כי כל העושר אשר יצא אלוהים מאבינו, לנו ולבננו, ואתה כל אשר אמר אלוהים אליך עשה. שימו לב, גם הן משתמשות בשני נימוקים, אבל מה הנימוק המרכזי שהן משתמשות בו? לא בדיוק מה שאומר יעקב, אבל דומה. מה הן בעצם אומרות? אתה חושב שיש לנו קונפליקט בין המחויבות לאבא לבין המחויבות לבעל? לא, אין לנו בכלל קונפליקט, למה?
כי האבא הזה הוא לא באמת אבא. העוד לנו חלק ונחלה, מה זה חלק ונחלה בבית אבינו? מה פירוש? הרי בדרך כלל מי שמקבל את הנחלה זה הבנים, לא הבנות. אז מה זה העוד לנו חלק ונחלה? אז אפשר לדבר על זה כסוג של משל, שאומר כמו אין לנו חלק בדוד ולא נחלה בבן ישי. כלומר, אנחנו מנתקים קשר. אין לנו חלק ונחלה, פירושו של דבר כדימוי שאומר, אין לנו שום קשר, אנחנו מנתקים קשר עם דוד. אנחנו מנתקות קשר עם אבינו. אין לנו חלק ונחלה, אבל במובן אפשר לומר, המשפטי, יש כאן ויכוח אולי באמת על השאלה של מי מקבל ומה. אין לנו חלק ונחלה. למה? כי מבחינה כלכלית, מה הוא עשה לנו? כי מחרנו. הלא נוכריות נחשבנו לו. הוא לא רואה בנו בנות. איך אנחנו יודעות? כי מחרנו ויוכל גם אכול את כספנו. בנוהג שבעולם, מה תפקידה, מה היחס הכלכלי בין ההורים לבין הילדים? יש ירושה, כלומר ההורים עובדים, רוכשים ומקבלים נכסים, בסוף הבנים יורשים אותם, הילדים יורשים אותם. אבל ההורים חושבים על טובת הילדים. אבל מה עושה האבא שלנו הזה? הפוך. הוא מנצל אותנו בשביל שלא יהיה כסף. כלומר, איך הוא מתייחס אלינו? כאל מה? כאל נוכריות, לא כאל בנות. כאל חפצים, הוא סוחר בנו. הוא ישתמש בנו ככלים. כדי לרמות, כדי להרוויח, כדי לעשות מניפולציה, הוא סחר בנו. וכיוון שהוא ישתמש בנו ככלים, כאובייקטים ולא כאל בנות, כבנות משפחה, אנחנו לא, אין לנו חלק בנחלה. לא רואות שום קשר, לא רואות שום מחויבות משפחתית ומוסרית לאבא שלנו, ולכן, יותר מזה אפילו, כיוון שהוא מחרנו, לא רק אותך או רימה, את מי עוד רימה? אותן, וכאן אפשר לשמוע גם את הכאב, כי מחרנו. כן, הרי כל המאבק הפנימי בין רחל לבין לאה, בין שתי האחיות, ממה הוא נובע? בסוף, מאיפה הוא הגיע? מלבן. לבן עשה כאן את המניפולציה הזאת, נתן את לאה ואחרי זה את רחל, וכל הקונפליקט המשפחתי שממרר את חייהם, שהפך את שתי החיות הללו ליריבות, ממה הוא נובע? מתאוות הבצע של לבן. ולכן הן אומרות, כל העושר, אנחנו איתך לגמרי, אין לנו שום בעיה במה שהרווחת, כל מה שהרווחת, לא רק לך זה מגיע, למי זה עוד מגיע? אתה דיברת על זה שזה מגיע לך, כי אתה עבדת קשה, אבל זה לא מגיע רק לך, למי זה עוד מגיע? לנו ולבננו. אתה כעובד, אבל אנחנו כמה? כבנות משפחה שניצלו אותם. אז בעצם הנקמה שלנו, אפשר לומר, התגובה היא בעצם מה שאתה קיבלת, מבחינתנו זה לגמרי שייך לנו, אנחנו לא רואות בזה שום בעיה, להפך, זה תמורה מינימלית על הניצול הנורא שהיה לנו. וכל מה שאמר אלוהים מלך עשה, אין לנו בעיה, כן, אבל זה לא הנקודה, רואים שזה העניין השולי כאן. אמר, לא אמר, מבחינתנו, אנחנו איתך לגמרי, אנחנו מרגישות מנוכרות. הוא התנקר אלינו, אנחנו מתנקרות בחזרה, אין לנו מה לעשות כאן. אז אם כן, רחל ולאה מזהות עם המהלך של יעקב ורוצות לצאת. וכאן מגיע השלב של היציאה. אני חוזר לפסוק י"ז. ויקום יעקב, וישא את בניו ואת נשיו על הגמלים, וינהג את כל מקנהו ואת כל רכושו אשר רכש, מקנה קניינו אשר רכש בפדן ארם, לבוא אל יצחק אביו ארץ כנען. ולבן הלך לגזוז את צונו, ותגנוב רחל את הטרפים אשר לאביה, ויגנוב יעקב את לב לבן הארמי, על בלי יגיד לו כי בורח הוא, וימרח הוא וכל אשר לו, ויעקב יעבור את הנהר, וישם את פניו הר גלעד. הר גלעד, כן. נעצור רגע כאן. אם כן, יעקב מקבל את האישור שלהם ומחליט לצאת. אבל כאן קורה דבר מעניין וקצת מוזר. בואו נקרא רגע את התיאור הזה באופן הדרגתי. תחילה מה עושה יעקב כדי לצאת? כן? מתארגן. הוא נושא את בניו ואת נשב על הגמלים, ומה הוא עושה? פסוק י"ח. נוהג את מקנהו, כלומר, מתחיל במסע, לאן המסע? לאן הוא רוצה ללכת? אל יצחק, יפה. אבל, אז איפה הוא עכשיו נמצא בסוף פסוק י"ח? במסע. אבל הנה בפסוק י"ט, ולבן הלך לגזוז את צונו, ותגנוב רחל את התרפים, ויגנוב יעקב את לב לבן, ויברחו בכל השלום, ויעקב יעבור את... רגע, אז מתי הוא יצא? עכשיו או מקודם? לנהוג זה... לא, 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 לנהוג זה לנוע. וינהג את הצון אחר המדבר. לנהוג זה הכוונה לנוע. אם כל, לנהל את הצון בצורה, או לנהל את השיירה בצורה מאורגנת, במסע. כלומר, בסוף פסוק י"ח, יעקב נמצא במסע ארץ כנען. אז זהו, צריך, מה יהיה השלב הבא? שהוא מגיע לארץ כנען. אבל פתאום אנחנו חוזרים אחורה, ומה כתוב לנו? שהוא בורח, ושרחל גונבת. רגע, מתי גנבת התרפים? אחרי שהם יצאו לדרך, ברור שזה היה לפני, ויברחו, מה קורה פה? משהו מאוד מוזר. אז אפשר לומר שאני סתם מדקדק דקדוקי עניות, ויש כאן אולי
כלל ופרט, כן, תיאור כללי ואז תיאור יותר מפורט, אפשר ללכת בכל מיני דרכים, אבל עוד מעט נראה שהפער הזה בין שני התארים הוא לא רק כפילות או איתור, אלא יש כאן בעצם שני תיאורים שיש ביניהם מתח. אני רוצה רגע להתבונן בשני התיאורים הללו זה בצד זה. בואו נתבונן רגע בשני התיאורים. איפה הטוש? הנה הטוש. שימו לב לדבר הבא. אז קחו רגע שתי דקות. אני רוצה שתשוו בין שני התיאורים הללו, כלומר התיאור בפסוק י' ז' י' ח' והתיאור בפסוק י' ט' עד כף א', ותנסו לזהות הבדלים בין שני התיאורים הללו, הבדלים בכל מיני מישורים, בטרמינולוגיה, בתיאורים, בכל מיני היבטים, איזה הבדלים אתם מוצאים בין שני התיאורים הללו, צאו לדרך, מחברו אותו, קדימה, שתי דקות. בסדר? קדימה, קדימה, אפשר להתחיל, חברו אותו, צאו לדרך. מה? הפסוק הראשון, החלק הראשון זה י' ז' י' ח', החלק השני זה י' ט' עד כף א'. אתם שקטים מדי, חברים, קדימה. מה זה השקט? את כולכם סיימתם כבר? אני מצאתי לפחות ארבעה הבדלים משמעותיים. טוב, קדימה, אני רואה שאתם פחות איזה, קדימה, יאללה, תתעוררו, בואו נראה מה מצאתם, קדימה, כן. זה הראשון זה יותר הגירה יזומה, והשני זה מופיע דווקא בדגש על ויברח. או, יפה, יפה, אז בואו נשאר כאן רגע, איפה אתה אומר הגירה יזומה, איפה אתה רואה את הלשון הזאת? ויקום, ויסה, וינהג. או, אז בואו נשתמש בפעלים הללו, ויקום, נכון, ויקום יעקב, ויסה, וינהג, נכון? זה התיאור, אלה הפעלים שבהם התיאור הזה משתמש בשביל לתאר לנו את היציאה. ויקום, ויסה, וינהג. מה נאמר לעומת זאת? מהו הפועל המרכזי בחלק השני? ויברח. יפה. ויברח. נכון? ויקום, ויעבור. עוד מעט נדבר על בלי גילו, זה נכון. רגע, אבל זה קודם כל נדבר על התיאור. שימו לב, לשון בריחה מופיעה כאן כמה פעמים בחלק השני, על בלי יגיד לו כי בורח הוא, ויברח, ויוגד לבן כי יברח, זה בפסוק הבא. כלומר, יש כאן תיאור מאוד חזק של בריחה, בחלק השני אין בריחה, להפך, התחושה היא שמה? מה הוא עושה כאן? איך הוא יוצא? בצורה מסודרת, נכון, הוא קם, הוא נושא את בניו ואת נשיו על הגמלים, הוא נוהג את כל מקנהו, נכון? תחושה הרבה יותר של משהו מאורגן וסדור, נכון? אז כאן הוא קם ונושא, נכון? ויקום יעקב ויסה, וכאן הוא קם ועובר את הנהר. עוד מעט נראה למה דווקא זה מעניין, הנושא של הנהר. הוא מנסה, כן, אולי כמה שיותר מהר לעבור, כן? למה דווקא את הנהר? למה צריך להדגיש שהוא עובר את הנהר? מה זה הנהר? איזה נהר? איזשהו גבול טבעי. נכון, אתה מנסה לעבור איזשהו גבול, אולי איזה מכשול, בדיוק יש כאן איזה מכשול שאתה מנסה לעבור אותו בשביל לייצר כאן, לברוח, כן. פשוט יצא מבסופוטמיה. יכול להיות, אבל למה צריך להדגיש כאן? כן, ברור, קודם כל, ברור שזה העניין, אבל למה צריך להדגיש שעובר את הנהר? אני חושב, כדי להדגיש שיש כאן ניסיון, כן, מה? להגיע רחוק, נכון, גבול, וזה אני מגיע לעוד נקודה, עוד הבדל. מצאתם עוד הבדלים חוץ מהתיאורים האלו? היעד.
יעד, יפה. מה היעד? יותר רחב? יפה. מה היעד השני? קצת מוזר, נכון? אם הוא נוסע ליצחק, מה פירוש להר גלעד? למה הוא הולך להר גלעד? מה יש לו בהר גלעד? מה הוא איבד שם? יש לו משהו שם בהר גלעד? למה הוא הולך לשם? כן? יבוא בהמשך, זה הפרי שם... נכון, ומה שם הגלעד? מה מייצג גלעד? נקודת גבול. כלומר, לאן הוא הולך? לנקודת הגבול הקרובה ביותר, נכון? הוא רוצה לעבור את הגבול. לברוח את הגבול, להבריח את הגבול, נכון? זה הסיפור. כן, רצית להעיר עוד משהו. זה כמו עם רבקה ויצחק, שכאילו אחד הולך למשפחה, והוא חוזר עם המשפחה. או, יפה, יפה, יפה. עוד מעט נחזור לזה, הערה מצוינת. בואו נמשיך הלאה. אז מה, איזה עוד הבדלים מצאתם? מה? או, יפה. מאיפה הוא יוצא? לפי פסוק י"ח, אז אולי לפני זה נגיד ככה, רכוש, כאן רכוש. מה כתוב על הרכוש שלו? את כל מקנהו? נכון, כל מקנהו, כל רכושו. שימו לב להדגשה, כל מקנהו, כל רכושו. מקנה קניינו. בניו, נשב אשר, רכש, איפה? בפדן ארם. זכור לכם פדן ארם? דיברנו אז על פדן ארם, נכון? נחזור על זה עוד מעט, יפה. הלאה, הלאה. מה הדבר, ולעומת זאת, מה נאמר בחלק השני? הוא וכל אשר לא. זהו. כלומר, זה מאוד מאוד תמציתי, נכון? כאן התיאור הרבה יותר מפורט, כאן התיאור הרבה יותר תמציתי. כן, איזה עוד הבדלים? כלומר? שלו, בניו, מקנה קניינו, ובחלק השני יש וגנוב ותגנוב. פעמיים. נכון. אז זה עוד דבר. כאן גניבה, נכון? גניבה כפולה. עוד נדבר על הגניבה הזאת, ולמה זאת כאן אין תיאור של גניבה. כמובן הגניבה מתחברת למה? לסוג הבריחה. כשמדובר בוודאי על גניבת לב לבן הארמי, זה ברור שזה קשור לבריחה. למה הוא גונב את ליבו? כי הוא בורח, נכון? על בלי יגיד לו, כי בורח הוא. אז אם נסכם, למישהו עוד הבדל שמצאתם? כן. איפה? בפסוק י' ז' י' ח'? למה? ויצד בנה ותנשא וזה כמה. הוא פה פה, ובהמשך כולם ברוכים. זה לא רק הוא. אוקיי. אתה אומר, אולי, איפה אתה רואה שכולם ברוכים? אז אולי לגבי רחל, שגם רחל שותפה. כן, אבל הוא וכל אשר לא, זה... אתה אומר, זה לא שהוא לוקח, זה מעניין. אוקיי, זה הרי יפה. אתה אומר... ויברך הוא וכל אשר לו, שזה לא שהוא לוקח את כל אשר לו, אלא הוא וכל אשר לו בורחים, כן? כלומר, אולי ביחד גם עם רחל ולאה, נכון? וזה מתחבר עם מה שאמרנו קודם, שיש כאן גניבה גם של רחל. כלומר, גם רחל באיזשהו מובן שותפה בבריחה. לעומת זאת, בחלק הראשון הוא נמצא במרכז. הוא לוקח את בניו, הוא לוקח את אשתו, הוא לוקח את מקנהו, את קניינו, לבוא ליצחק אביו, כן? הוא חוזר ליצחק אביו, יעקב חוזר ליצחק, בחלק השני הוא בורח, אבל הוא לא בורח לבד, הוא בורח יחד עם רחל, גם רחל שותפה, כולם שותפים בבריחה הזאת, יפה. אז אם ננסה לסכם את ההבדלים הללו, אני חושב שאפשר לזהות כאן שני סוגים של יציאה, או שני היבטים של היציאה. זה לא סתם תיאורים כפולים, זה תיאור שמייצג שני היבטים של היציאה, ובואו ננסה רגע לחדד אותם. מה מאפיין את ההיבט הראשון? מה הסיפור? הייתי אומר, וזה אולי ימצא את כל הדבר, השיבה למולדת. על כל המובנים שלה, נכון? מה עושה יעקב? הוא עוזב את פדן ארם, למה? מה זה פדן ארם, אני מזכיר? זה הייצוג של המקום שלו הוא הולך כדי להקים משפחה במצוות יצחק אביו. יצחק אביו אומר, קום, לך. פדן הארם, וכך אישה וכולי, מבנות לבן אחי אימך, נכון? זה מה שהוא עושה, הוא קם והולך. וילך פדן הארם. אז זה מה שהוא עושה. ועכשיו הוא סיים, יש לו נשים,
יש לו ילדים, יש לו רכוש, הוא רכש בפדן ארם, הגיע הזמן לשוב, לאן לשוב? ליצחק אביו, ארץ כנען. לכן הוא חוזר עם כל המקנה, כל הרכוש, אשר רכש בפדן ארם ושב לשם. יעקב במרכז, יעקב שהשלים את התהליך, השלים את הציווי, השלים את הייעוד, שב עכשיו לארצו עם כל מה שהוא רכש בפדן ארם. זה התיאור הראשון, אין בו שום בריחה, שום גניבה, שום כלום. כן. אם אני יכול להוסיף עוד משהו, גם בתור השיבה, כשהוא מפרט כל מקנהו, כל רכושו, זה גם די מסתדר עם הברכה שיצחק הביא לו, שהוא יקבל את ברכת אברהם. אברהם היה עשיר והיה כבד מאוד, ולכן אפשר להגיד שגם איפה שדווקא כתוב פדן ארם, ואיפה שזה דווקא שיבה על המולדת ולא בריחה, זה מפרט יותר על מה שיש לו, בגלל שכביכול הוא קיבל את הברכה של אברהם שם. זאת אומרת, ברכת אברהם גם במובן הרחב של המקנה, ולא רק במובן של הארץ. כן, יפה, נכון, אני מסכים, זה הרי יפה. אז זה התיאור הראשון. אבל התיאור השני הוא לא שיבה. מה המוקד של התיאור השני? בריחה מלבן. ושימו לב שבחלק הראשון לבן בכלל לא נזכר. מה כתוב? שמאיפה הוא הולך? הוא יוצא מפדן ארם, נכון? לבן לא נזכר. לעומת זאת, בחלק השני מה כתוב? ולבן הלך לגזוז את צונו, ותגנוב רחל את הטרפים אשר לאביה, ויגנוב יעקב את לב לבן, ויברך הוא בכל אשר לו, ויוגד ללבן. כלומר, מה המוקד כאן בתיאור הזה? בדיוק. כאן הנושא זה ההתנתקות מלבן, הבריחה מלבן, למה? כי לבן הוא בעל הבית, אתה עבדת אצלו, הבנות הן בנותיו, כן? הבנים בניי, צון צוני, כמו שעוד מעט יגיד, וצריך לעשות כאן פעולה לא גלויה, תחבולה, כדי לברוח. כי יש גם סכנה שמרחפת, כי פני לבן אינן כתמול שלשון, אז מה צריך לעשות בשביל זה? לברוח. איך בורחים? מניפולציה. ויגנוב יעקב את ללבן, הוא לא מגלה. איך עוד בורחים? קמים ועוברים את הנהר. לאן בורחים? לנקודה, נקודת הציון הראשונה, שהיא כאילו נקודת גבול, שאולי ממנה כבר לבן לא ירדוף אחריו. זו המטרה. הוא לא שואל את עצמו לאן אני מגיע לארץ כנען, זו המטרה. לא, המטרה היא קודם כל מה לעשות. הוא לא שואל לאן להגיע, הוא קודם כל שואל, כיצד אני אברח. הנקודה המרכזית נמכון היא לא היעד, אלא היציאה. עצם היציאה. וכאן זה בדיוק הפוך, כאן המטרה העיקרית היא היעד. שתי נקודות מבט שונות לגמרי, וזה מתחבר כמובן למה? לשתי הסיבות שהניעו אותו לצאת. הלכתחילה והבדיעבד. כמו שתי הסיבות שהניעו אותו להגיע לגלות. אז זה הצד הראשון של הייעוד, של השליחות, של ברכת יצחק, ברכת אברהם. וזה הסיפור הבדיעבדי שבעקבות הניסיון להתאשר, בעקבות כל הסיפור של מתי הישג המנוחלי ואיתי, מגיע עכשיו הסיבוך הזה שמכריח אותו לברוח מלבן בסכנת חיים. כן. אפשר לומר אולי שהכתוב מתאר שתי פרספקטיבות שונות לבריחה. כאילו, הפסוקים בז' י"ח זה יותר הסתכלות כללית אובייקטיבית כזאת, אפשר לומר. וי"ט עד כ"א זה יותר הסתכלות מהעיניים של לבן, איך לבן בעצם רואה את הסיפור. אבל אני לא חושב שזה רק לבן, אני חושב שגם מבחינת יעקב זה בריחה. כלומר, שוב, מצד אחד זה מימוש של ההבטחה, של הנדר שהוא נדר, אבל מצד אחר יש כאן גם בריחה, והוא מציג את שתי הסיבות גם לנשותיו. כלומר, אני לא חושב שזה בהכרח אובייקטיבי או סובייקטיבי, יש כאן באמת שתי סיבות שמניעות אותו, ובאמת שני התיאורים כאן מייצגים את שתי הסיבות הללו. עכשיו אני אוסיף עוד משהו, זה מתחבר לעוד נקודה קצת בעייתית כאן. מה זה ותגנוב רחל את התרפים אשר לאביה? אז קודם כל ראינו שגם הבנות שותפות, נכון? גם היום חלק מהסיפור. אבל למה היא גונבת את התרפים אשר לאביה? אז למה לגנוב אותם? כי אתה צריכה אותם, אתה צריכה לעזור שלהם. לבן יהיה הדברים שלהם. מה? לצור ניתוק פה נמצא. כלומר? אז יש פירוש אחד רשי אומר, רשי אומר שרצתה להפריש את אביה מעבודה זרה. כלומר היא עוזבת, אבל לפחות שאבא שלה הפסיק לעבוד עבודה זרה, אז היא לקחה אותה טרפים. זה פירוש אחד, אבל קצת קשה המיקום של הפסוק הזה. כלומר, מה פתאום רחל כל כך דואגת, מה אבא שלה לא יכול לקנות עוד איזה טרפים בבית? יש בטח הרבה טרפים שם בחרן. לכן פירוש יותר סביר שאומר הרשב"ם, כן? איך זה הסחת דעת? הוא יודע
אבל מה נראה הפוך, שדווקא זה יותר אצלו מוטיבציה לרדוף, כי הוא אומר, גנבו לי את האלוהים, כן. אולי הרב בא לומר את זה עכשיו, אבל יש פירוש, יש פירוש שזה דרך לגלות ולראות. נכון, אז הרשב"ם אומר, ושוב אני אקרא את הרשב"ם, כי הרשב"ם כאן הראשון שעומד על זה, לא הראשון, בעצם כבר המדרש עומד על זה, שהטרפים הם לא סתם עבודה זרה. הטרפים במקרא הרבה פעמים, או בכמה מקומות, יש להם תפקיד של גילוי עתידות. יש כמה ראיות לזה, והרשב"ם באמת עומד על זה. ואם כך, אפשר להבין למה היא עושה את זה, למה היא עושה את זה. הטרפים זה סוג של אלי בית כאלה, ויש להם בין השאר תפקיד של חיזוי וגילוי. אגב, לבן עצמו אומר, ניחשתי בברכן השם בגללך. כלומר, הוא, לפי אחד הפירושים, הוא מנחש. עם מה הוא מנחש? יש לו כלי מגיה כאלה, כנראה גם הטרפים. אז מה רחל עושה? למה היא גונבת את הטרפים? כדי שהוא לא ימצא בהם, לא יעזר בהם כדי למצוא אותם, לחשוף את הבריחה. כלומר, זה מתחבר. יעקב גונב את לב לבן, ורחל גונב את הטרפים כדי לאפשר את הבריחה, כדי שוב להשחות את הגילוי בידי לבן. עכשיו זאת שאלה מעניינת, האם היא מאמינה בזה או לא? האם היא מאמינה שלבן משתמש בזה? ודאי שכן, כלומר, האם היא מנסה שזה כוח? יכול להיות שכן. השאלה אם היא לקחה את זה אולי מסיבה אחרת, אולי היא גם רצתה להשתמש בזה. גם אפשרות מעניינת. שוב, מההקשר לא לגמרי ברור, אבל אני כן ארמוז בקצרה לכך שיש בהמשך משהו שיכול להשתמע כך. פה תפתחו רגע בהמשך, תדלגו קדימה לפרק למד ה. בפסוק ב' כתוב כך, כאשר הם מגיעים לבית אל, ויאמר יעקב אל ביתו, ואל כל אשר עמו, הסירו את אלוהי הנכר אשר בתוככם, ויתערו והחליפו סמלותיכם, וכו' וכו'. ואז הם כתוב, ויתנו את כל אלוהי הנכר, אשר בידם, ויתמון אותם יעקב תחת האלה. איזה אלוהי נכר? לא מדובר כאן. אולי, אבל למה הם לקחו משכם אלוהי נכר? יכול להיות, אבל למה לקחת אלוהי נכר? מה? כן, אז, אוקיי, העניין הוא ש... לא כתוב, כתוב ויבוזו, ואת כל חילם, ואת כל טפם, ואת נשיהם, לא כתוב שהם בזזו אלוהים. המקום היחיד שכתוב שיש להם משהו אלילי, זה אצלנו. אז אולי יש לזה רמז כאן, בין כך ובין כך יכול להיות, צריך לזכור שרחל גדלה בבית שהוא עובד אלילים. זה הבית, זה החינוך, זה המקום שבו היא גדלה. יעקב הוא כאן החריג בחרה, נכון? יכול להיות שהם צריכים לעבור תהליך. גם רחל ולאה, עם כל זה שהן מאמינות באלוהי יעקב, אני לוקח להם זמן, הן צריכות לעבור תהליך כדי להתנתק לגמרי מזה, ואולי זה חלק מהסיפור, וזה שוב קשור קצת להמשך. אבל בוודאי המטרה העיקרית, מההקשר, עולה שהמטרה העיקרית הייתה למנוע מלבן גילוי מוקדם שלהם בבריחה. אז גם רחל שותפה, כפי שראינו קודם, בבריחה, כי זה לא רק יעקב, גם הן שותפות, גם הן כועסות על אבא שלהם, גם הן רוצות לברוח, גם הן רוצות להשיג את מה שאפשר. שתי הסיבות הללו, אם כן, הן קשורות לשני ההיבטים של היציאה. וכאן אני רוצה ללכת עוד צעד אחד קדימה, לא להמשיך בפסוקים, אלא להתבונן על מה שראינו מזווית נוספת. בואו נקרא עוד פסוק אחד, ואז אולי נחזור. ויועד לבן ביום השלישי כברך יעקב, ויקח את אחיו עמו, וירדוף אחריו דרך שבעת ימים, וידבק אותו בהר הגלעד. איפה הוא תופס אותו? בדיוק בנקודת היציאה כזאת, נכון? בדיוק בנקודת הגבול. רגע לפני שהוא מגיע לגבול, הוא תופס אותו. אבל אני רוצה שתקשיבו טוב למילים. ויוגד ללבן ביום השלישי כברך יעקב, ואז מה הוא עושה? רודף שבעת ימים, ובסוף בסוף תופס אותו בנקודה האחרונה. נשמע לכם מוכר התיאור הזה? פרשת השבוע. הנה יש לכם היום שיעור לפרשת השבוע. במקרה. התיאור הזה מאוד מאוד מזכיר לנו את מה? את פרעה. מה קורה עם פרעה? גם פרעה, מערימים עליו, צריך לזכור, מערימים עליו, בני ישראל, שלושת ימים. רגע, שנייה. דרך שלושת ימים, נכון? אולי נחזור רגע לפרשת השבוע. מה נאמר פרשת השבוע שלנו? ויוגד, ממש כמו אצלנו, ויוגד ללבן, מה? כי... ויוגד למלך מצרים כי ברך העם ויהפך לב פרעה בעבדה ולעם. ואז מה הם עושים? ויקח, מה הוא לוקח? 600 רכב בחור ו וירדוף אחרי בני ישראל.
לפי חז"ל, מתי זה קורה? שלושה ימים הולכים, שלושה ימים עד שמגלים, ואז מתי תופסים אותם? באיזה יום? שוב, זה מדרש, אבל זה מאוד מסתדר, וזה כמובן מתאים למה שכתוב כאן, שמתי הוא תופס אותו? ביום השביעי. אז יש לנו קודם כל הקבלה מאוד מעניינת בין לבן ורדיפתו אחרי יעקב, לבין פרעה ורדיפתו אחרי בני ישראל. אבל האמת היא שהקבלה הרבה יותר מעניינת מזה. בואו נחזור רגע אחורה, לסיפור של יעקב בבית לבן. בואו נעשה לחשוב אם יש עוד קווי דמיון בין שני הסיפורים הללו. רמז, יש, והרבה. כן. אחד שאלה ישר לראש, העניין של העבודה, יעקב בהתחלה ירד כדי להיות קרוב משפחה, כמו שבסיפור תורני של מצרים, יעקב והמשפחה שלו ירדו עם יוסף למשפחה, ואחר כך עבדו עבודה קשה. יפה. אז בואו נתחיל בזה, שיש לנו כאן בשני המקרים, אנשים שעוזבים את מולדתם, נכון? אם זה יוסף, יעקב, או עם ישראל ויעקב, עוזבים את מולדתם לארץ זרה, נכון? כי יש להם מצוקה מסוימת. בתחילת הדרך מקבלים אותם? בסדר פנים יפות, נכון? מקבלים אותם, נותנים להם לאכול, הכל טוב. אבל עם הזמן מה קורה? מתחילים להפעיל מניפולציות ולשעבד אותם. לשעבד אותם, נכון? יעקב מתחיל להיות עבד בעצם, נכון? לשהוא רצה, מפעילים מניפולציה, וגם לבן, סליחה, וגם מפרו, שוב, משעבד את, לאט לאט, משעבד, הופך אותם לעבדים. אז זה התהליך, מה עוד משותף לשני הסיפורים? בואו נחשב עוד. גם לכאורה יעקב ובניו מגיעים ריקם, בלי כלום, יוצאים עם הרבה ולבן. יפה, אז רגע, אולי עוד לפני שנגיע לזה, רגע. יעקב מגיע לבד, אבל מה אומר לו לבן? מאז שהגעת, מה קרה? וברך השם אותך, נכון? נחזור רגע לפסוקים. ניחשתי ויברכני השם בגללך. מה זה מזכיר לנו? את יוסף, שכשהוא מגיע למצרים, מה קורה? בזכותו. מצרים מתברכת, נכון? אבל עד מהרה זה מתהפך עליו, נכון? כן. לבן מרגיש מאוים מה... יפה, יפה. נגיד, נחדד יותר את הנקודה. יש פועל מעניין שחוזר גם בסיפור שעבוד מצרים וגם אצל יעקב, זה הפועל לפרוץ. מה נאמר על יעקב? ויפרוץ האיש מאוד מאוד. מה נאמר על בני ישראל? ובני ישראל פרו וישרצו, ויפרצו ויעצמו במאוד מאוד. ואז מה זה מביא? רע ועצו ממנו, הווה נתחכמה לו פן ירבה. זה מביא לתגובה של מצרים, וכאשר יענו אותו כן ירבה וכן, יפרוץ, יפרוץ. כאן זה פריצה של יעקב, כאן זה פריצה של עם, ובשני המקרים הפריצה הזאת מביאה לרצון לדכא אותם עוד יותר. כן, והחשש שבעצם הם עכשיו יפגעו, הם מרוויחים על חשבוננו, נכון? מה עוד משותף? תמשיך הלאה, מה עוד משותף? יפה, אז זה מה שאמרנו, המניפולציה. בשני המקרים, אמנם נעשתה מניפולציה על יעקב, אבל מה יעקב עושה בסוף? איך הוא יצא ברכוש גדול? מניפולציה. איך? יש ציווי, אבל יש גם מניפולציה. יש ציווי שאומר, תבקשו כסף וזהב, נכון? אבל איך תעשו את זה? להשאיל. מה זה להשאיל? נחזיר עוד מעט, אבל באמת הם לא יחזרו, נכון? אז הם גם לא יחזירו. יש כאן מניפולציה. איך יכול להיות? אגב, שאלה שהרבה פרשנים שואלים אותה, איך יכול להיות? רימו את המצרים וכו'. התשובה הפשוטה היא, כמו בסיפור המפורסם על אלכסנדר מוקדון, שם עם גבייה בין בסיסה, מה התשובה הגדולה, הבסיסית? אתם רוצים לעשות חשבון? אין בעיה. בואו נתחיל מ-210 שנים כפול 600 אלף אנשים שעבדו יום ולילה בלי לקבל תמורה. אתם רוצים לעשות את החשבון הזה? לא באמת, נכון? כלומר, זה מינימום שאנחנו רוצים לקבל עבור מה? עבור הניצול הנורא שהיה כאן במשך שנות העבדות. זה מה שאומר גם יעקב, בעצם, מגיע לי הרבה יותר. מה שקיבלתי כאן זה המינימום שמגיע לי על שנות הניצול הארוכות. אגב, שימו לב שגם על השנות אמר, ויצל אלוהים את מקנה אביכם. ומה נאמר במצרים? וינצלו את מצרים. ועוד מילה שחוזרת בשני הסיפורים, ורק כי תצאו לא תצאו ריקם. ומה אומר יעקב ללבן בהמשך? זה פסוק שעדיין לא קראנו. אני כרגע נדלג שנייה קדימה, הוא אומר כך, פסוק מבית, לולא אלוהי אבי, אלוהי אברהם וכו', כי אתה ריקם שילחתני. מה זה ריקם אגב? איפה עוד מופיע המילה ריקם? באיזה הקשר? עבד עברי. כשהוא יוצא, מה כתוב? לא תשלחנו ריקם, אלא הענק תעניק לו. אבל גם פרעה
וגם לבן לא מעניקים שום דבר, שהם לא חייבים כמובן, ולהפך הם מנצלים, אז אין ברירה, צריך להעניק לעצמנו, בכוחות עצמנו, באמצעות ניצול. אז שוב שימו לב שאותו אירוע, ממש באותה מילים, חוזר פעמיים. כן. של מה? פרעה אומר שהוא ישלח ונוסף שלו. אתה אומר, גם הצד של פרעה יש רבו, כן. נכון. עשרת מונים, נכון, כן, מה עוד? אני אגיד גם שיש פה שתי סיבות מקבילות. כלומר? כי יעקב גם יורד כדי לראות את יוסף, מצד אחד מצד שני, וגם הוא בורח מהרעב. אתה אומר שיש כאן גם לכתחילה, שהירידה לגלות יש בה גם צד אילוץ, אילוץ ריאלי, וגם איזה ייעוד, שבסוף גרי יזרחה בשביל אולי איזה קור ברזל כזה, שאתה צריך לעבור בתהליך. מה משמעות ההקבלות המאוד רחבות הללו? ואגב, עוד נראה בהמשך עוד כמה הקבלות מעניינות, וכמובן, ההקבלות כאן, שהם בורחים, ולאחר מכן לבן רודף אחריו, אותם לשנות ממש. אז התיאור הזה תיאור מאוד מעניין, והמשמעות שלו, אני חושב, קשורה למה שדיברנו בשיעור שעבר, שיציאת יעקב, או גלותו של יעקב, היא לא רק גלות של יעקב, היא בעצם אפשר לומר מעין, מעשה אבות סימן למדין, איזה פרדיגמה ראשונה כזאת של סיפור הגלות, שהוא אחד מהאירועים המעצבים ביותר של ההיסטוריה היהודית. החל מגלות מצרים, דרך גלות בית ראשון, בית שני, כלומר, יש לנו כאן סיפור שחוזר על עצמו. ראינו את זה בשיעור שעבר בהקשר של ההידמות ללבן והסכנות שלה, אבל כאן אפשר לראות את זה באור הרבה יותר רחב. הסיפור הזה של יעקב, הסיפור של הירידה לגלות, של היציאה לגלות, הוא סיפור פרדיגמטי על כל ההיבטים שלו. אם זה הסיבה שבגלל היוצאים לגלות, הסיבות שבגלל היוצאים לגלות, מה קורה בגלות? יש צדדים חיוביים, יש צדדים שליליים, יש את האילוצים, יש את השעבוד, אבל יש גם יכולת להפיק משם דברים משמעותיים, להקים משפחה, להוציא משם אוצרות גדולים, יש גם את ההיבטים האלה. אבל מצד שני יש גם את הסכנה שמה יקרה לך? תשתקע שם ואולי תושפע יותר מדי מהתרבות ולא תרצה לצאת עד שמה יקרה? שפתאום רגע אחד יבינו שמאשר להבין עושה את כל הכבוד הזה וינסו לבעוט בך, ואז אתה תיאלץ לברוח, לנוס על נפשך. ואולי אפילו ירדפו אחריך, יש כאן סכנה. ובעצם, לבן במובן הזה, הוא האב טיפוס הראשון של משעבד, וזה כמובן מעביר אותנו לאחד הקטעים הכי מפורסמים וקשים בהגדה של פסח. הרמי עובד אבי אומר את ההגדה, מי זה הרמי עובד אבי? לבן. מוזר, מה עושה לבן בהגדה של פסח? מה לא ולהגדה של פסח? לבן העמים ביקש לעקור את הכל. שפרו לא גזר על הזכרים, ולבן על הזכרים ועל הנקבות. רגע, מה לבן? סך הכל לא, איזה חותן לא סימפטי, רמאי, מפה ועד פרו, איך הגענו, כן? ולמה בליל הסדר להזכיר את פרו? ויש את לבן, סליחה, ולכאורה יש פירושים אחרים לארמי עובד אבי, למשל, הפירוש שיותר מקובל הוא, על פי הפשט, חלק מהמפרשים אומרים, מה זה ארמי עובד אבי? אבי היה ארמי עובד, אבי דהיינו, או יעקב או אברהם, יש כמה פירושים. אבל למה דווקא שלבן ביקש להעביד את אבי? אז למה בכל זאת אומר המדרש כך? יכול להיות שהמדרש הזה מבוסס על ההקבלה, אגב, לא עוד כמה הקבלות מעניינות, בין הסיפורים. כלומר, לבן הוא באמת, אפשר לומר, האב טיפוס הראשון של המשעבד, ופרעה רק הולך בעקבותיו. פרעה הוא כבר המימוש של הפרדיגמה הזאת. הוא לא הראשון. מי שמעצב את התבנית הזאת, המשעבד הראשון, שוב, זה אומנם לא עם, זה רק משפחה, אבל היסודות הללו נמצאים כבר אצל לבן. ארמי עובד אבי. והמאבק בגלות, וההתמודדות עם הגלות, והאתגרים של הגלות, והמורכבויות של הגלות, נחשפות לנו ראשונה בסיפורו של יעקב. ולפעמים כדי לצאת מן הגלות, אתה חייב קצת לעשות מניפולציות. ואתה אולי צריך קצת להידמות כדי להתנתק. יש לזה גם מחירים. אולי אתה לוקח מהגלות גם דברים שאתה לא כל כך רוצה, כמו למשל את הטרפים. אלה הסיפורים, אלה המורכבויות, ובמובן הזה כאמור סיפור גלותו של יעקב ובריחתו של יעקב זה מעין, שוב, תבנית יסוד ראשונית, שממנה אנחנו לומדים בכל הדורות את הסיפור של הגלות. בשיעור הבא נראה עוד כמה היבטים של ההקבלה הזאת ושל היציאה של יעקב, ונתמקד בעיקר בשיחה, בדיאלוג הקשה בינו לבין לבן, וגם קצת ברחל והמשמעות של גניבת התרפים. להתראות.